כיסוי, ומתחילה להיות אקטיביות של תנועה. זה עקרון. עד כאן זה בהיר לנו? ושניהם לא אמיתיים. לא הייתי מרוכזת במשפט האחרון. ושניהם לא אמיתיים. נכון, זה לא מי שאת. זה לא עצמי. לא. לא, הוא כאן רק מתאר מה, מה בעצם... זה הגוף המופשט? מה אנחנו לא. זה הגוף המופשט? לא. זה המיינד? כן, זה הגוף המופשט. המיינד, התודעה. כן, עכשיו הוא אמר, שני המצבים האלה, ביחד עם, עם הפרנה. The five senses, עם חמשת החושים, and the five organs and limbs, ועם חמשת איברי הפעולה. בעצם, הוא אמר, הגוף המופשט, הוא מורכב ממצב של התודעה, אני וזה, עם, עם הפרנה, עם האנרגיה, כן? עם חמשת איברי החישה, וחמשת איברי הפעולה. זה אומר... מה זה חמשת איברי הפעולה? ידיים, רגליים, דיבור. פה. כן, ואיברי רבייה, או הנאה, ויציאה. ולזה הוא קורא גוף מופשט? לא, לזה הוא קורא... אמרת גוף מופשט? עכשיו הוא פירק, הכל זה ביחד גוף מופשט. גם עברי, החמישת האורגנס האלה זה גם כן. חלק מהגוף המופשט, כן. גם הם לא חלק מהגוף ה... כי את יכולה, אז זה ככה. בחלום יש אני, ומחשבות שלי, והקרנה של מחשבות על מישהו אחר, ועכשיו אני יכול לראות אותו, ואני יכול להרגיש אנרגיה אצלי כבן אדם, בגוף מופשט, כל זה אני חולם. ואני יכול עכשיו גם להתנות איתו אהבה. בלי שהוא יהיה מוחשי. זה אני בחלום. בחלום. עם מישהו, אחר. לא? ואני יכול לדבר, ואני יכול לרוץ, ואני יכול להחזיק דברים בחלום. זה אומר, ואני רואה, כן? אני חש את האנרגיה. אני רואה את האובייקטים ואני נוגע בהם. אני מחזיק אותם. הולך על האדמה. אני רואה בדיוק את האובייקטים כמו במצב עירות. רק זה אני בחלום. זה נראה לי אותו דבר. אני לא יודע שזה לא כמו המצב הזה, רק כשאני מתעורר למצב עירות, אני קולט שזה היה מצב חלום. כולם ביחד. כולם ביחד, כן, או כל הגוף המופשט הזה transmigrates to other bodies or worlds, הוא נע בין גופים אחרים ועולמות. כל הגוף המופשט הזה הוא נע לגופים אחרים ולעולמות, always remaining within the gross body, תמיד הוא נשאר בגוף גשמי. It experiences pleasures and pain. והוא חווה ענה וכאב. זה אומר, כל המכלול הזה, והנה נחזור עליו, זה המחשבה, המצב, זה לא מחשבה רק, זה מצב של אני, ומצב של זה, שלי, תודעתי. האנרגיה, שזה הכיסוי הרביעי, נכון? האנרגיה. חמשת החושים. וחמשת איברי הפעולה, כן? ביחד, כולם ביחד, נעים לגופים אחרים ולעולמות, ותמיד נשארים בגוף גשמי. לא באותו גוף. לא, הם, הרי זה לא קורה, הם מתלבשים על גוף. זה הלבשה, לא? מה זה הלבשה? כן. מתלבש על הגוף. תראו, כשאני רואה את הכרית, ההלבשה הקרינה את הכרית. אז ההלבשה של הכרית התקרתה במחשבה, לא בכרית. כשאני דורכת... אותו דבר. אותו דבר. אני מלביש את ההקרנה
על השטיח, ואז אני אומר, הנה יש שטיח. כי אם אין לי מחשבה, אין, לי אין שטיח. זה אומר על הלבשה, אנשים חושבים שזה מולבש על אובייקט. לא, הלבשה קורית רק בתוך העצמי, היא מוקרנת, פלום. היא הקרנה, כמו תמונה על מסך. היא מוקרנת, אין אובייקטים בכלל. זה מה שבהתחלה קשה לתודעה לקלוט, שאין אובייקטים. הכל זה במחשבות. בתוך העצמי, על העצמי זה קורה. כשאתה הולך על חוף הים... אותו דבר. כל העולם, את רואה. אז מתי זה הגיע ל... מתי זה בא לגוף, לא לגוף, לא יודעת לאן זה מגיע. לגשמי? אין לנו הוכחה לאף אחד מאיתנו שיש אובייקטים ממשיים, חוץ מזה שאנחנו חושבים אותם, לא? כן. אין לאף אחד הוכחה שזה ההוכחה שלי, שלך, של כל אחד, גם שיש אחר, זה כשאני מקרין אותו. הרי כשאני לא מקרין אותו, הוא לא קיים. ואז אני, ההוכחה שלי שיש אובייקטים ממשיים של העולם, זה על ידי זה שאני ממשיך להקרין אותם. זה כזה הזוי, כי איך זה יכול להיות? הנה, עובדה, זה מוחשי. אני אדביק את עצמי לחפץ, והתודעה אצלי תירדם. אין החפץ. זה אומר, רק שהיא תקרין, איך שההקרנה תתחיל, החפץ יחזור. זה אומר, בלי הקרנה אין חפץ. יותר קל לי לקבל שאני מדומיין מאשר שהחפץ מדומיין. בסדר, בסדר. יש עוד פעם, להתחיל להפנים את זה. יש... אני רק אסגור את זה. אז הגוף המופשט בעצם נע לגופים אחרים ועולמות. תמיד נשאר בתוך גוף. מה זה אומר? בשביל להמשיך להתקיים, הוא חייב גוף גשמי. בשביל לראות אמיתי, לא? חוץ מזה, עוד סיבה שהוא אומר את זה, הוא נע בתוך גוף, כי דרך גוף, הרי אם אני מאמין שאני גוף, אני רוצה גוף בשביל לחוות הנאה, נכון? כי בשבילי הנאה, מה זה? עושר. כי אני שכחתי, אני לא יודע מה זה עושר. כן, אני חווה הנאה, זה עושר מבחינתי. וכן, עכשיו, בגלל שהמחשבה לא יודעת מה זה עושר, היא נעלמת לתוך העושר שזה מי שאני. אז היא אומרת, אני רוצה את העושר, לא? היא מחפשת, זה מה שהיא מחפשת. אז היא מחפשת את זה, איך היא תחווה את העושר? דרך האובייקט. ואז היא בעצם, היא, ככה היא נצמדת לעוד גוף ועוד גוף ועוד גוף ונע בין עולמות. כן? עכשיו, היא חולמת את כל זה. היא רק חולמת את זה. ואם מישהו לא, לא יגיד לו, לא יכול להיות, תתחילו לשים לב שכל החלומות הם רק חלומות שחולמים את כל זה. אז אנחנו יכולים לעצור כרגע פה, ואנחנו ביום שלישי, אנחנו נמשיך את זה.